2,500 אנשים עומדים על הרגליים ומוחאים כפיים בהיכל התרבות. רובם גם עם דמעות בעיניים. הדובר עומד על הבמה, מרכין ראש בצנעה ומביע את הערכה שלו. אני? אני עומד בדיוק בקצה של הבמה מאחורי הקלעים ומתרגש ביחד איתו. בשבילי, הרגע הזה מתמצת את הסיפוק שיש לי מתהליך העבודה בהכנת דוברים לטד. אני אדם מקס, עבדתי עד היום עם 50 דוברים, אולי קצת יותר לטד, ליוויתי גם אלפי דוברים ומציגים, החל מנכי צה"ל שמספרים את הסיפורים שלהם, מנהלים שצריכים להציג בכנסים, או פשוט אנשים שרוצים להעביר מסרים. בחרתי לפתוח בסיפור הזה, כי סיפורים זה כלי שכדאי להשתמש בו יותר. כשאנחנו מספרים סיפור בצורה טובה, אז זה מייצר חיבור עם הקהל. וכשקהל מתחבר לסיפור, אז הוא זוכר אותו, אנחנו זוכרים סיפורים. וכשאנשים זוכרים סיפורים, אז הם משתפים את הסיפור עם אנשים אחרים, ואז הסיפור שלנו ממשיך הלאה. אז סיפורים זה כלי שכדאי להשתמש בו. בחרתי לפתוח בסיפור הזה, כי זה גם דוגמה טובה לטד שנותן השראה. ואנשים הרבה פעמים עושים את הטעות שהם אומרים, המטרה שלי זה לתת השראה. השראה זה תוצאה, זה לא מטרה. צריך לבחור מסר שיש לו ערך רלוונטי וברור לקהל. בחרתי לפתוח בסיפור הזה, ספציפית על דורון אלמוג, כי הוא דוגמה טובה לאחת הסיבות שאני כל כך אוהב ללוות אנשים בתהליכים האלו של TED. זכיתי ללמוד ממנו, כי זה תהליך ארוך בעבודה של TED, ומכל מי שאני עובד איתו ב-TED אני לומד משהו. מחלקם זה מתבטא במשפט אחד, ולפעמים אפילו משפט משנה חיים. המשפט האחד שלקחתי מדורון, הוא תהיה יותר צנוע, פחות אנוכי. נועם גרשוני אמר לי באיזושהי שיחה, מאחורי הקלעים, אל תחכה למסוק שלך להתרסק, כדי לעשות שינוי משמעותי בחיים. כשעבדתי עם ריטה, היא אמרה לי, הקללות שלי הן הברכות שלי. למדתי ממנה שלפעמים מה שנראה לנו הכי לא טוב אצלנו, דווקא יכול להפוך לאחד הדברים הכי טובים אצלנו. עם אייל עבדתי, הוא היה חולה סרטן, הוא אמר לי משפט, יש הבדל עצום בין אדם חולה לאדם עם מחלה. וממש לא מזמן, אחד מהחבר'ה בנכי צה"ל שעבדתי איתם, סיפר לי שהוא היה במצב אנוש, פצוע קשה, וחבר שלו הגיע אליו, וחבר שלו נפצע באגודל, וחבר שלו סיפר לו כמה קשה לו עם האגודל וכמה כואב לו. אז הוא אמר לי משפט, אמר לי, כל אחד מתמודד עם הכאב שלו. זאת לא תחרות. ואחרונה חביבה, דליה. דליה, שעבדתי גם איתה על הטד שלה, אמרה לי שלבכות זאת לא חולשה, להפך. ומאז אני פחות נבוך כשאני בוכה מהתרגשות. אני חושב שבשבילי אחד הדברים המדהימים בעבודה מאחורי הקלעים בטד זה השיחות שיש מאחורי הקלעים בזמן התהליך, והמשפטים האלה שלפעמים מישהו זורק ככה, אפילו בדרך אגב, אבל יכולים לייצר כזאת השפעה. לפעמים אנחנו לא יודעים איך אנחנו משפיעים על אנשים. לפעמים משפט אחד יכול לשנות למישהו אחר את החיים, ואנחנו אפילו לא יודעים את זה. זה אחד הדברים היפים בעיניי בטד. אנשים באים לשתף משהו, ולא יודעים במי זה ייגע ואיך. בטדקס ג'אפה ווימן, אני חושב שאחד הדברים הכי מדהימים בשבילי מאחורי הקלעים, זה שאני מוצא את עצמי בתור גבר, בשיחות נשים, שגברים בדרך כלל לא היו נחשפים אליהם. ומכל שיחה כזאת, אני לומד עוד איזשהו שיעור קטן, ולפעמים אפילו שיעור גדול. ולמדתי מתוך השיחות עם הנשים המדהימות האלה להיות בן זוג יותר טוב, להיות חבר יותר טוב,
ולהיות בן אדם יותר טוב. אז מהניסיון שלי, תהיו יותר סקרנים, תהיו פחות מקובעים, תהיו יותר פתוחים לשמוע וללמוד מאחרים. אני, מכל מלמדיי השכלתי.